תראו את השוטרים, הורגים את הבן אדם! ישר לתוך פנים ואין מקום לנשימה, בשביל מה נלחמתי עם צייתנות שווה מוות. ראיתי שוטרים מפוצצים ממכות, ילדים, נערים, נערות, נשים מבוגרות. כאילו שהם מעבירים לנו מסר, שמשהו פה השתנה. ואז נהיו צווי חירום, מיליון מובטלים, מגפה בלי מתים, נטרפתי מזה. אם אנשים היו קולטים מה קורה פה באמת, היה פה מרד, עם דם. הלכתי לבלפור, התחלתי להפגין, 5 שוטרים. פרצו אליי הביתה. אני עוצר אותך על אי ציות להוראת שוטר. ולקחו לי את תשע למעצר, בתחתונים. אז אני התעוררתי לגמרי. בוקר טוב. הקורונה נהפכה לנשק אנטי-אזרחי. זאת מלחמת עולם שלישית. רק הכל מתחת לפני השטח. אנשים מפחדים. יש מגפה. שוטרים מרביצים לאזרחים. מי לא יוותר על החופש שלו? רק תשמור עליו. כל החיסונים האלה זה ניסויים בבני אדם. כמו שרוצו להתחסן, עדיף. פחות אידיוטים בעולם הזה. אתה באמת חושב שהם ייתנו לך לחזור לחיים שהיו לך קודם? הפעולה הזאת של אישור מחירת צוללות מתקדמות למצרים זו פגיעה אנושה בחוסן הלאומי ובביטחון מדינת ישראל. כי כלי נשק אסטרטגיים שוברי שוויון, טילי ים יבשה, שמאיימים בכל רגע נתון על כל עיר במדינת ישראל, מבלי שלמדינת ישראל יהיה מענה, זה מי שאחראי לדבר הזה, כשזה יתגלה, זה לא פחות חמור מבגידה בביטחון המדינה. לא ייתכן שראש הממשלה אין לו יד ורגל בדבר הזה. אנחנו עברנו עכשיו את לטרון. אנחנו רוצים לצאת. צעדה אמורה לצאת, אבל המשטרה סירבה לבקשתנו, ובאמצע יש את המלחמה על הדמוקרטיה. בא לשמור ידיים למפגינים! בא לתת בשחיות שלא מסתכלים! עכשיו מגיע רגע עימות. כי יש אנשים, בין אם הם מעורבים או בין אם בעלי אינטרסים, שרוצים שהפרשה הזאת תרד מסדר היום. שוטר! עלי! חייב להיות בפנים!
נשנה את פניה של מדינת ישראל, ואנחנו נביא לפה שינוי אם הם ירצו וגם אם הם לא ירצו. איזה מדינה, ישר לתוך פנים ואין מקום לנשימה. אין ויכוח בינינו שחצי שנה האחרונה, תקשורת הישראלית הייתה בהתנהלות הגרועה ביותר שלה אי פעם, צפון קוריאה, הפחדה, הפחדה, הפחדה. כמה מקום אתה מקבל פה על המשבר הכלכלי, וכמה מקום אתה מדבר על נגיף שהורג כמה זקנים. למה אתה נתפס בתור מכחיש קורונה בעצם? כי אני מאיים על המשטר. אני הפסיקו לי טור בוויינט אחרי 6 שנים, כי אני כותב על הקורונה. אני יודע את זה. אם הייתה מגפה, אתה צריך לראות את זה במספרים. אתה צריך לראות שיש קפיצה מכמות המתים פר חודש או לאורך השנה בישראל. אתה לא רואה את זה. אני אגיד לך יותר גרוע, עוד יותר מזה. בעולם אין קפיצה. הם מנסים להנדס מציאות חלופית, כשהמציאות היא שונה לחלוטין. כל האנשים האלה שהתאבדו בגלל שהעסק שלהם זה נורא, קרס, זה נורא. שהמפעל חיים שלהם התמוטט. נורא. עסקים שהיו מבוססים על תיירות, על נופש, על בידור, מה, בגלל לשווא, לשווא. מותם היה לשווא. יום אחד בפיד שלי היו 6 מתאבדים, אתה מבין? הפסיקו לדבר על זה, לא מדברים על זה. אנשים לא מתאבדים? בוודאי שמתאבדים. איך הכל סוגר עליהם, איך הם לא רואים שום תקווה, איך הכל ייאוש אחד גדול. יש פה בני אדם שדרכו עליהם בצורה פסיכוטית ואכזרית. איזה פסיכופטים, אנשים מטורפים, באמת בעיניי, יוצרים דבר כזה שנקרא סגר על אנשים אחרים, קולעים אותם. איזה עיתונאים פסיכופטים דוחפים לסגר. ופרופסורים פסיכופטים דוחפים לסגר, שזה הורס לאנשים את החיים גם מבחינה כלכלית, אבל אף אחד לא מדבר מבחינה נפשית. אלה שאתם בוטחים בהם, הכי אשמים. אתה לא מרגיש שקורה משהו עכשיו? אל תדברי. כך, תראה מה הסמרה שלך. זה ניסויים בבני אדם. מי עושה ניסויים? הסינים מוזנים. מי יצר את הקורונה 400 קילומטר מהשוק בווהאן? קונספירציות. קונספירציה בלי הצעה? טוס, סוכה! אם המחאה חלילה לא תצליח, אז זהו, אז אנחנו דיקטטורה. אתה יודע, אני עברתי התעללות רגשית שהייתי קטן. אנשים שעברו התעללות מינית זה אפילו יותר חמור אצלהם. יש איזה שלב שבו הגורם שאמור לשמור עליהם בעצם נהיה הגורם שתוקף אותם. שוטרים לפני שנה קיבלו מיליארדים. היום משסים בעצם את השוטרים שאין להם כרגע דאגה כלכלית באנשים האלה הצעירים שהיום יוצאים לרחובות, שמה שמוציא אותם זו הדאגה. למה אין מפכ"ל קבוע? יש ראש ממשלה ויש ראש ממשלה חליפי, אבל מפכ"ל אין. למה זה? כי צמרת המשטרה נמצאת באודישן, ותשמע, מה לעשות? הם נמצאים באודישן. אל תבצעו פקודות לא חוקיות! אתם מופעלים על יוקדים מושחתים! אתה אנרכיסט? אני אזרח ישראלי. אתה יודע מה העונש על קשירת קשר להפיכה שלטונית? אם לא היית שוטר, הייתי אומר לך שאתה יכול למקצוץ לי. זה מה שאתה אומר לי? לא, זה לא מה שאני אומר לך, כי אתה שוטר. אתה חושב שאתה חכם? למה אתה חושב שאתה מצליח? כל ההמגנות הסקסיות האלה. הסרט המחתרתי הסקסי שלך, חברה הסקסית שלך. פיקוסית, אה? ימר, כאן 9. קצין מעצרים כבר כאן? 9, הוא כבר פה. צריך להיזהר. ממה? אתה לא רוצה להפוך לבעיה, נכון? אתה הורס את החיים שלך.
ורישום פלילי במשטרה, בשביל מה אתה צריך? למה אני צריכה לבוא באמצע הלילה לשחרר אותך בערבות? כי שנלחמים בדיכוי קורה שנעצרים. רק כשיושבים בבית על הקורסה לא קורה כלום. כל ההפגנות האלה. תגיד, אתה רוצה לחטוף קורונה? ככה בדיוק הם שולטים עלייך. עם כל החרדה הזאת. כל הקורונה הזאת זה בשביל שתפסיקי לעבוד ולא תצאי מהבית. הם מבקשים שאני לא אצא מהבית, כדי שאני לא אחטוף קורונה ואמות. הם שומרים עליי. הם מורקים אותך! פוך גוטה. כמו בת יענה, עם ראש בחול ותחת ברוח. ואתה עקשן וטיפש, בול כמו אבא! טוב, תעצרי לי פה, אני יורד. לאן אתה הולך? רק לא להיות בעולם הקטן והפחדני שלך. אני חושב שאתה ילד גדול. די, תזוז. קח, תבוא לעצמך. תפסיק עם הסרט. לא אפשרי. תפסיק עם הסרט. בייבי, תרגי. הם יהרגו לי אותך. ותשאיר אותי לבד בסוף. זה מה שאתה רוצה? ממי, תרגי. שכולם יחשבו שאני מטורפת. כאילו את, מה אכפת לך? קופצת שם בבלפור כי יושב באיזו מסיבה מטומטמת. עוד מעט נוכל לחזור לנטפליקס, לוויד, לחור של התחת שלך. אתה חושב שאתה גיבור גדול? אני כזה קטן. אתה זקן טיפש. הם יהרגו אותך. או שהורגים למעלה, הם יהרגו אותך. אני אריאל סמל, אני מתקשר אליך כמה פעמים ביום. למה אתה לא עונה לי? כי אין לי מה לומר לך. אתה מטריד אותי. אתה רוצה עוד אחד? מה הם שמו בחיסונים? אתה תשב הרבה זמן בכלא! מה הם שמו בחיסונים? אתה לא מפחיד אותי! מה יש בחיסונים? חיסונים זה הרבה מאוד כסף. עושים 3 מיליון בדיקות ופתאום יש המון חולים. אז עושים סגר, ואז אפשר לדחוף לאנשים חיסונים. בשביל זה הם מרסקים את כולנו. ישראל הפכה לאתר ניסויי פארמה. אלה שיודעים לא יכולים לישון. אני בן סימון. בוא נלך. כיף לחפש מתחת לפנס. הקורונה זה לחפש מתחת לפנס? קורונה זה לא השקר, זה רק הסימפטום. מה השקר? אנחנו חופשיים. בשנות ה-60 היה כאן שוק שחור של תינוקות. אני מאומץ, משפחה מזרחית. לאמא הייתה בת, נעלמה. אמרו לה ילדה חולה, מתה. יום אחד החלטתי לחפש את כל הילדים. למה אף אחד לא חוזר? מה עושים עם מאות ילדים שנעלמו? איפה הם? הבנתי שהם משקרים לנו. גם אותי קנו בשוק השחור של התינוקות. אמא שלי הייתה בת 17 שהיא נכנסה להיריון. מכרו אותי לניצולת שואה, חצי פסיכית. וואלה. כל מילה. מורה טוב.
אתנול, קצת זרחן לבן, תחתונים של סבא למעלה. מלחמה. או שאתה בוחר צד, או שאתה סתם איזה אידיוט מזדיין שלא מבין כלום מהחיים שלו. הלו, משטרה. אני רוצה לדווח על פריצה. רחוב ישראל בק 34. כן, כן, אני שכן. לא יותר איך משקרים לנו, כמו לילדים בגן. שים לב לדלת של הקדילק. דלת של קדילק משוריינת 3.5 טון, נסגרת מבפנים. אחי, רצח רבין? רצח רבין לא משנה, מה זה שמשנה זה שמשקרים לנו? תסתכל. הפלאש זה מהמצלמה של שלווינסקי. היחידי שצילם. רבין, רובין המאבטח, דמתי הנהג, כולם מחוץ לרכב. אבל 3 שניות קודם לכן, לפני הפלאש, ראינו את הדלת נסגרת מבפנים. כל העדויות בוועידת שמגר אמרו 3 אנשים באוטו. כולם בחוץ. מי זה שסגר את הדלת? מי צעק סרק סרק? היה שם בלגן לא נורמלי, אחי. היה בלגן, אבל ראש הממשלה היה מובטח עם 7 מאבטחים. ומי בסוף השתלט על יגאל עמיר? אחד מהם? לא. קצין חבלה שעבר שם במקרה בשביל להזיז את האוטו. זה לא הגיוני. אחי, זה פצע פתוח בתת-הכרה הקולקטיבי הישראלי. בדיוק, אבל למה? כי יהודי עשה את זה. לא! בגלל שזה לא פתור. למה השב"כ משקר לנו בפרצוף על רצח של ראש ממשלה? מה זה? מה אתה עושה? אני מכניס את זה לסרט. אתה דפוק, אתה יודע מה יקרה לך אם אתה תוציא את זה? מי אתה כולה איזה במאי מטומטם? אחי, תרגע. אתה באמת רוצה להתעסק עם אנשים שמורידים ראש ממשלה ויוצאים מזה בשקט? גם כן. הפכו לחלק מכל הוודו, הפסיכופתיה הזה שהשתלט פה על כולם. שמת לב שתמיד יש להם רכבים חדשים? ערב טוב. ערב טוב. אפשר רישיונות בבקשה? למה, מה קרה? אסור לעמוד כאן. אפשר את הרישיונות? אריאל? למה בלי מסכה? משהו. אריאל? רוצה החוצה. קח אותה פנימה, שב איתה מאחורה. שמעת אותי? לא ראיתי אותך 10 שנים. כי עברת צד. אתה מדבר... מה אני אמור להגיד במשטרה? אתה אמור להגיד שחטפו אותך ואת השוטרת המסכנה. נשארת פסיכי, לא השתנת בכלל. אתה מדבר עליי, יש לי כמה דקות לפני שכל הבלגן מתחיל! זה מאוד מאוד מסובך. גוגו מגוג, שמעת? מלחמת אור בחושך, רק שלא רואים את זה. שוק ההון הגלובלי עובד על כסף סיני. הם אחראים לזה שהונגריה נהפכה לדיקטטורה. הודו, ברזיל וישראל כבר בדרך. הכסף שנתניהו קונה איתו את הצוללות הוא לא שלנו, הוא סיני. הנכדים שלנו עוד ימשיכו להחזיר את החוב הזה לסיני. אז איך עוצרים את זה? אי אפשר. אנשים כמוך לא יכולים לעצור את החרות שרוצים רק לשלוט ולנצח. הממשלה כל הזמן דוחפת לנו שאנחנו ביחד, נכון? אבל בתכלס, חצי מאיתנו מזמינים אוכל בטלפון, והחצי השני נוסע על אופניים בגשם כדי להביא את ההזמנה. אז מה היה? מלחמת אזרחים ואז חוקי חירום, ואז דיקטטורה. ביי צ'יף, כנראה שלא נתראה יותר. האנשים האלה שנוסעים באוטו שלהם, לבד עם המסכות האלה שלהם,
בדיוק הדוגמה לבית ספר לצייתנות. הם כבר לא אזרחים. הם נתינים שיהיו מוכנים לזרוק את החיים שלהם לפח רק כדי לציית למשטר. תודה שהסכמת לראות אותי. כנס למים. יאללה, אולי אתה מוקלט. קשה לך להבין, נכון? ג'איב מעוסיבי. זה קו ישר של רוע, פירמידות, אינקוויזיציה, ותיקן. מה שהם עושים זה ניצול והתעללות. זה כל מה שהם יודעים לעשות. מי זה עושים? מי הנדס את השואה? היטלר. אלה שארגנו את השואה נמצאים פה איתנו עכשיו. הם הסכימו שתהיה פה מדינה כי חשבו שיהיה פה גטו פלסטין הקטן של ניצולים. זאת הייתה התוכנית. לא לקחו בחשבון שאנחנו כבר לא עבדים. זאת מירקה. היא אבא. וגם בעלי. צריכה את הפלאפון שלך. עמיד למים. הוא פתוח? כן. קצת מטומטם להסתובב עם פלאפון פתוח בתור פעיל פוליטי, אתה לא חושב? הוא משדר מיקום החוצה. אז הם עוד מעט יגיעו. בטח כבר פה. ספר להם על הצייתנות. כולנו היינו פעם תינוקות. כדי שאוהבו אותנו. אסמרה! שלא ירגעו את אבא. הם לא שומעים, הם לא רואים אותנו. איזה מדינה, ישר לתוך פנים ואין מקום לנשימה. בשביל מה נלחמתי אם רק מחכים לי בפינה. נוקסים בעוד קטנה, בעוד קטנה. מי הם לא רואים אותה.